בוקר טוב לאתר הבילר שאיתה אנחנו נדבר הבוקר על פרסומת. בוקר טוב. אתרה, מה העניינים? אתרה, למה נאמר? אנחנו בסדר גמור, אנחנו מדברים הבוקר על הפרסומת... נטל. נטל. שאני ראיתי את הפרסומת ואני לא הבנתי מה הם רוצים החיים שלי. מה? זה הרעיון. זה הרעיון, אז מה? אז אני יכול להגיד סתם לשים... כל זה, אתה יודעת, כאילו אתה יכול לשים... מה הפרסומת? הרעיון הוא שבהתחלה תחשוב שזה משהו אחר, ואחרי זה תבין שזה משהו זה. לא הבנתי שזה משהו אחר, ולא הבנתי מה זה זה. רגע, מה הפרסומת? יש שלטים שעליהם כתוב... שלטים ברחובות, שכתוב עליהם 73 עבר, 67 יגיע שוב, 48 עבר. לא, כאילו לאוטובוסים. כאילו אוטובוסים, לגמרי בסטייל שאנחנו שואלים על אוטובוסים שחומצים איתנו. אוקיי. ומה זה קשור לנטל? יפה. 73 ו-48, ובסופו של דבר זה השנים של מערכות ישראל. אוקיי, של המלחמות. ואז בעצם אתה אמור לחטוף את הבוקס בבטן, כשאתה מבין שמדובר בהלם קרב. זה חזק. שבעצם אנשים שנשארו ב-73... עכשיו, אחת הבעיות של... אבל זה לא ברור. אתה מפספס את הקמפיין, כי אתה לא מבין. אבל הנה, עכשיו אתה מבין. אבל רק אני צריך את זה, אני סובב עם אתר הצמודה כדי שתסביר לי את הקמפיין. תתקשר, תרים לו. אנשים בדרך כלל, יש לכולנו צורך להבין, ואז אנחנו מרגישים מוטרדים מזה שאנחנו לא מבינים. ואנחנו מסתכלים למטה ורואים שזה נטל, נפגעי טראומה לאומית. ומתחילים לחשוב, המוח מתחיל לעבוד, זה מה שקרה לי בהתחלה, אז אם בפעם הראשונה הייתי אדישה לזה ופגשתי את זה בערך כל 3-4 רחובות, אז אבל, אתה... זה חזק פי 100? אנשים... זה חזק פי 100 כשאתה אחר כך מבין שלא הבנת. אבל אנשים לא מתעסקים יותר מדי בנסות להבין פרסומות. אבל יש את פרסום, היא רוצה להבין את המקצוע שלה. אני ראיתי את זה. אמרתי ש... דקדפת. לא, כן, אתה לא משקיע יותר מדי מחשבה בפרסומת כדי להבין מה המשמעות שלה. זה פרסומת. תראו, אם זה היה פרסומת למשחת שיניים, זה לא שווה את המאמץ, אבל מכיוון שזה בעיה של כולנו. כן. והבעיה היא לא רק הסבל הנוראי שפגועי טראומה עוברים, שזה סבל נוראי. לגמרי. אלא העובדה שאנחנו כחברה אוהבים להכחיש את זה, להדחיק את זה, ולשים את זה ב... לגמרי. ואנחנו יותר אוהבים... סדר עדיפויות שלנו. יותר אוהבים את המתים, ומקדשים אותם. יותר קל לנו איתם. ואשר החיים שנשארו עם התאום במלחמה... המתים אנחנו לא צריכים להתמודד. או את החיים אנחנו מדפדפים. אבל השאלה גם היא מה בעצם הפרסומת, אני גם שאלתי, אוקיי. מה הפרסומת? מה נטל רוצים ממני? מה? תראה, הפרסומת אומרת לך שיש אנשים שבשבילם 73... אני יודע את זה. עכשיו, מה אני אמור לעשות עם זה? מה הם רוצים שאני אעשה בעצם? מה הם פונים אליי? זה מודעות. ברגע שעושים לך קמפיין לסרטן השד או לסרטן המעי הגס, ברור לך... אז אומרים לי, לך תיבדק, תשגיח... יש משמעות? לא לעשות מלחמות יותר. לא. זה נראה לי קצת... לא, זה הפוליטי. מעבר לזה שאולי זה יצליח לא לעשות מלחמות, זאת לא הכוונה שלהם. הכוונה שלהם מעורר מודעות לסינדרום הזה. זה אומר הרבה דברים. זה אומר שביום מן הימים אולי תרצה לתרום לזה, או שתרצה לעזור. תדע שזה קיים. אבל כולם יודעים שזה קיים. לא. לא. אנשים יודעים. כמה זמן זה בכלל לא הוכר כסינדרום, אחר כך זה לא הוכר. זה לא הוכר כנכות. ברור, אבל אני לא חושב שיש מישהו במדינה הזאת דווקא שלא יודע שיש הלם קרב ולא יודע שיש אנשים... כולם יודעים את זה, זה חלק מהחיים שלנו. אם אין בסוף את המילים מבצע, קנה זה, פלוס אחד, פלוס אחד. כן, מה אתה רוצה ממני? תרום למען נטל, תגיד לי מה אתה רוצה. לפעמים כשאין call for action, זאת אומרת שאתה לא צריך לעשות משהו, זה יותר חזק. והם רוצים לייצר כאן קמפיין מודעות, ואני חושבת שהמטרה לייצר פה מודעות לדבר שכחברה אנחנו רוצים לדחוק לקרן זווית, זה מטרה... לא, המטרה היא ללא ספק נעלה, אבל אותי הם פספסו. יכול להיות שהיא עושה, הנה עכשיו אתה יודע, זה... עטרה, תודה רבה. עטרה, יאללה. יום טוב. להתראות.